How many? 30 seconds? 30 seconds, yeah. אני קצת לחוץ. כמה זמן? שתיים. אני לא רוצה שהיא תספור. היא סופרת לו 25 במקום 23. המיקרופון שלכם חסם אותי. זה פרקציה סקור מוד. זה כאילו משחק שהמציאו לליאו. השיטה של ליאור אליהו לא עובדת. זה לא קל לגויאבות האלה. תן לי, רדי, גו. גו! אלה. אני עייף. רביעי אני לא אהיה? אוקיי. רביעי אני לא אהיה. רביעי אני לא אהיה. המקום השלישי המכובד. אם השחקנים שלי קולים ככה כמו שאני קלטתי, עד המחצית הם לא רואים את המגרש. I scored 26 in 30 seconds. 26 in 30 seconds, this is a good number. I challenge you to score more than me. אני רוצה להקדיש את ה-20 ו... 23, רוצה להקדיש לליאור אליהו, לליאור אליהו, אבי השיטה. ליאור אליהו, זה הכל. All-Star 2019, גם אני אהיה. I will be there.